את יצירותיה של שרי פגשתי כאשר טיילתי בקניון. הם הוצגו על דוכן ומשכו את עיניי ביופיים ובטעמם. ביקרתי בביתה והנה התרשמותי. כאן הבקשה הייתה ללכת על גוונים של ורוד, לבן. אז אני משלבת את זה ביחד. איך הגעת לזה, שרי? התחלנו הכל התחיל מהפעלות לילדים שעשינו עם גומיות, עם ממתקים. אז היינו יושבים, היינו מעצבים ממתקים, עושים עציצים עם ממתקים, מגומיות. וראיתי שאפשר לעשות את זה גם עם שוקולדים. אז הלכתי, למדתי, זה מאוד דיבר אליי. מה, עברת קורס? עברתי קורס, כן, אצל מירי, שבחורה מקסימה עם הרבה ידע. למדתי אצלה את הבסיס של השזירה של השוקולדים, ואחר כך זה כבר הכל בא עם הראש. את אוהבת שוקולד? אני חולה על שוקולד. ואני לא חושבת שיש מישהו שלא אוהב שוקולד, אז ככה שזה מתנה גם שכולם אוהבים. אוהבים לקבל, אוהבים לתת. מה עוד חוץ מזרים את עושה? אנחנו עושים ברים. מה זה ברים? ברים זה באירועים. זה, כמו שהילדים מכנים את זה, חנות ממתקים בחינם. יש שם עשרות סוגים של ממתקים, מפלי שוקולד, עוגיות, גליליות, ופלים, כל הדברים הטעימים שטובלים בשוקולד. אז זה ברים, אנחנו עושים גם הרבה שמח ברחבה. אנחנו עושים בבר מצוות, בת מצוות, חתונות. כמובן שאנחנו מתאימים את הבר לסוג של האירוע וללקוח עצמו. וזה התוצר הסופי? זה התוצר הסופי, כמובן שאחר כך אנחנו נוטפים אותו, נוסיף לו פרפרים, וזה פחות או יותר יפה. מה שיוצא. איך נראה הפעמים בפנים? משהו. אני בטוחה ששמחים על הזרים ועל המתוק שבזרים.